אתיקה, איך המסעדה הזאת שהבאתי אותך אליה? מעולה. כן, מה את אוכלת? איזה דג את אוכלת? אוכל דג סול. דג סול, יפה מאוד. יורה, מה אתה אוכל? חרב. חייב לחרב את הוידאו? תגיד לי. חייב לחרב אותו? אל תגידי לי מה לעשות. מה זה לא לצלם? ואנחנו מתעדים את הארוחה הזאת. מה את אוכלת? כל מה שמישהו משאיר. כלבוי ניקית. יפה, ילדה, אכלה את כל מה שיש בצלחת, מגיע למנה האחרונה. נכון? מה אכלנו פעם הקודמת במנה האחרונה? גלידה, לא? לא אכלנו, איפה אכלנו טמפורה גלידה? אכלנו? לא, אבל לא פה. אכלנו את זה בסושי, לא? בסושי שלכם שם בוואלי. אתיקה באה לשבוע, איזה כיף, לא ראיתי אותה כמה, כמה שנים טובות, מאז שהייתי... ראיתי אותך איפשהו, לא... אצל יורם בבית, בדירה בשוק הכרמל. יפה, לא יפה. בטח, אני זוכרת, כי זו הייתה פעם ראשונה שראיתי אותה אחרי מיליון שנה. נכון? לא, לא, אני באתי אליכם. לא, לא הצלחתי לזכור מתי ראיתי אותך, כי בשלב ביניים ראיתי אותך. אצל יורם בבית, אצל יורם בבית, יורם ואני כשגרו בשוק הכרמל, כמה אהבתי ללכת לבקר אתכם שם, יו, איזה כיף היה במרפסת לשבת לראות את כל העוברים ושבים. נחלת בנימין. נכון. ישנו שם על האשתנו. באמת? זה הכל? יורם היה הולך בבוקר, הייתי מגיעה לקראת אחרי הצהריים. נופרים, הפניין, נתסים שוב, חוזרים ליד אליהו. למה? המתיתה שם הייתה נוחה. יורם מספר עם העובש בקירות. מערף. היו ימים, הייתם חוזרים? כל המסעיות היו בעוד חמש בבוקר, לא רק את הסחורה. וביד אליהו אין רעש לסעיות. אוטובוסים, אבל מתרגלים. לא שומעים, אתה מפריט את השליח החול. שם המסעיות של כל הספורה של דיגושות. שם ברחוב, יש בוחי אוהב.